זה כיסא אליהו הנביא מלאך הברית וברוך הבא בשם אדוני, ברוך הבא בשם אדוני, פיצחו ברמנה גזע אמונה, וברוך הבא בשם אדוני, ילד היולד בקהל סגולה, ברכה תהיה לו מעטה תהילה, היו יחיה בדם המילה, חשוב חשוב כעולם לפני אדוני, וברוך הבא בשם אדוני, וימצא תעלה ממול אורלת ושרו, וימיו ימלא בחמלת אדוני, עליו ירנן ירנן בגילם, כי זאת נחלת עבדי אדוני, וברוך הבא בשם אדוני.